ואתה הראשון בין ראשונים, אני מזמינה את אסף ברטוב, העורך המייסד של פרויקט בן יהודה, לספר מעט על הפרויקט ועל המתרחש בו לאחרונה. אסף, אני אספר לכם, למי שעדיין לא הכיר אותו, הוא מפתח תוכנה ומנהל פרויקטים במקצועו. כמתנדב הוא פעיל תוכנה חופשית, תרבות חופשית וידע חופשי באינטרנט, הוא משתתף זה שנים ארוכות הן בוויקיפדיה ומיזמי ויקימדיה אחרים, ואת פרויקט בן יהודה הוא ייסד ב-1999, הוא פעל מאז ללא לאות להמשך קיומו של הפרויקט והפיתוחים הטכנולוגיים שלו. אסף, הבמה שלך. תודה, שלום, ברוכים הבאים, מאוד נחמד שבאתם איתנו. אני רוצה לדבר רק בשתי מילים על הפרויקט והמתחדש בו. אז לטובת מי שפחות מכירים ואולי לא שוטטו בפרויקט שנים או מתנדבים בו שנים, אני אגיד שפרויקט בן יהודה הוא מיזם התנדבותי שעוסק ביצירת מהדורות אלקטרוניות של נכסי הספרות העברית. אנחנו בונים ספרייה דיגיטלית של יצירה עברית לסוגיה, זאת אומרת לא רק שירה ופרוזה, אלא גם מסות ומאמרים ומשלים ומחזות ומילונים, וכמובן לא רק מקור עברי, אלא גם תרגומים לעברית, כלומר גם מיטב ספרות העולם בתרגום עברי. ואת כל זה אנחנו מגישים לציבור באתר אינטרנט, בחינם וללא פרסומות, זה למעלה מ-20 שנה. ואני רוצה להגיד מילה על ההיבטים של ההסבר הזה. מיזם התנדבותי, אנחנו עושים הכל במלאכת מתנדבים. כל ההקלדה וכל ההגהה וכל העלאת החומרים וכל הסריקה, כל הבירורים הביבליוגרפיים, כל זה נעשה בידי מתנדבים, גם אני מתנדב, גם שאני מתנדבת. ובכך אנחנו מקיימים את הסלוגן שלנו, את הסיסמה שלנו, הציבור מממש את קניינו. אנחנו עוסקים בקניין הציבור, במה שאינו מוגן בזכויות יוצרים, והנה אנחנו, הציבור, אנשים כמוני וכמוכם, עוסקים בזה ומממשים את הקניין הזה שלנו. ועוד מילה על החינם וללא פרסומות, כמו ששני אמרה, אנחנו מצליחים לקיים את הפרויקט ולשלם את העלות של האירוח והאחסון הגדול מכוח תרומות, וזה מאפשר לנו להגיש את התוכן בלי פרסומות בכלל, בניגוד למקובל ברוב האתרים החינמיים. בינינו זה חשוב שכשאתה בא לקרוא ספרות עברית, לא תחשף בצד גם לכל מיני דברים מהבהבים ומסחריים. אז לכן אנחנו מקפידים על זה. אוקיי, אז בשתי מילים, מה התחדש בשנת 2020? קודם כל, צמחנו מאוד. בתחילת 2020 היו במאגר שלנו 17,000 יצירות, והיום יש למעלה מ-24,000 יצירות. כלומר, צמיחה מאוד מאוד גדולה בשנה החולפת, ויש לנו היום למעלה מ-415 יוצרים עבריים במאגר. כמובן, סופרים יוצרים עבריים, יש כמובן גם מאות יוצרים מתורגמים, כן? זאת אומרת, יש לנו במאגר גם שייקספיר וסרבנטס וכולי, ואנחנו סופרים את היוצרים העבריים. הודות לתיקון לחוק משנה שעברה, בעצם כבר לפני שנתיים עכשיו, חוק זכויות יוצרים מאפשר עכשיו להנגיש יצירות יתומות, יצירות שבעל הזכויות עליהן אינו ידוע, ומכוח החוק הזה התאפשר לנו סוף סוף להנגיש יצירות של יוצרים כמו יהודה ברקוביץ', גרשון שופמן, דבורה ברון, שלום אש ואחרים, שטרם פקעו זכויות היוצרים על כתביהם, אבל אין להם יורשים ואין בעלי זכויות, ואחרי שעשינו איזשהו תהליך, התאפשר לנו להתחיל להנגיש את זה לציבור, וזה משמח אותנו מאוד. הוספנו ברמה הטכנולוגית יכולת סינון ומיון לתכנים באתר, והיום בפרויקט בן יהודה אפשר לעיין ביצירות לא רק לפי יוצר, כלומר לגשת ולראות שם של יוצר ואז את רשימת היצירות שלו, אלא אפשר לחתוך את כל המאגר
לפי סוגה למשל, כלומר לראות רק מחזות או רק משלים, וגם לפי תקופה. אפשר לראות רק השכלה, רק תחייה, רק שירת ימי הביניים. וכמובן לשלב את החיתוכים האלה, מה שמאפשר באמת לחפש במאגר בצורה מתוחכמת. ואני מזמין אתכם לנסות את זה אם טרם ניסיתם. בתפריט הראשי של האתר יש תפריט סוגות ותקופות, אפשר להתחיל את החיתוך משם. וגם אם הגעתם לרשימת כל היצירות, אפשר להפעיל שם לחצן סינון ולהפעיל את הפונקציות החדשות הללו. בנוסף, הוספנו יכולת ליצור מקראות. זאת אומרת, להתחיל לעשות אוצרות משלכם, ללקט לכם יצירות מתוך המאגר לאיזושהי מקראה, וגם לשלב במקראה הזאת טקסט משלכם, טקסט מלווה, מבוא, הקדמה, אחרית דבר, מה שאתם רוצים. זה בעיקר בשביל מחנכים, אז אפשר לשלב שם שאלות הבנה, מילון מונחים, כל מה שדרוש לכם פדגוגית. ואז את כל המקראה הזאת אפשר לשתף בקישורית עם תלמידים, אפשר לפתוח אותה לשיתוף פומבי, כדי שאחרים יוכלו ליהנות מהמקראה שקיבצתם, ואפשר להדפיס אותה, להוריד אותה כספר אלקטרוני, את כל המקראה ביחד, וזה דבר שאנחנו מקווים שמחנכים ומדריכים יתחילו לעשות בו שימוש בתקופה הקרובה. בנוסף, הפקנו והקלטנו עשרות סרטונים חדשים של במסגרת המיזם שלנו אנשי רוח מקריאים פרויקט בן יהודה. כולם זמינים ביוטיוב, בערוץ שלנו ביוטיוב, פשוט תקלידו פרויקט בן יהודה ביוטיוב ותמצאו. ובמסגרתו אנשים מקריאים יצירה מעניינת או אהובה מתוך פרויקט בן יהודה. ודבר מרגש, התחלנו במיזם אדירים של כינוס כל היצירה העברית שלא כונסה מעולם, שפזורה בכתבי עת. כן, בכל התקופות היו יוצרים שפרסמו שירים, מאמרים, סיפורים בכתבי עת, ולא כונסו מעולם בספר. זאת אומרת, רק באותו גיליון של התקופה, או האוילם, או כוכבי יצחק, או מה שזה לא יהיה, רק שם נמצאת היצירה הזו, ואינה נגישה לרובנו, אפילו שהדברים האלה כבר בעצם עברו דיגיטציה, והם מצויים בספרייה הלאומית, קשה לאתר אותם, לגלות שיש כאלה דברים בכלל, ואנחנו יוזמים יחד עם הרבה שותפים, כולל הספרייה הלאומית, אנשי מדעי הרוח הדיגיטליים, אקדמאים, ספרנים, יוזמים ביחד איזשהו חבר שיעסוק בדבר הזה, זה משימה לאורך שנים, ואנחנו נתחיל לכנס את כל פזורי ישראל הללו, כדי שיחזרו למחזור הדם של היצירה העברית. עוד חדשה משמחת, אנחנו נערכים להנגשת מילון העברית הישנה והחדשה של אליעזר בן יהודה, חלקכם יודעים שאנחנו עובדים על זה כבר כמה שנים, על הקלדת והגהת הערכים ממילון אליעזר בן יהודה, אבל זה תמיד היה ככה בצד, לא ראו את זה דרך האתר, אז אנחנו סוף סוף מוסיפים את זה לאתר, ובשבועות הקרובים כבר תוכלו לראות ולעיין בערכי המילון דרך האתר. ועוד דבר שאנחנו נערכים אליו, זה להנגיש כתבי עת עבריים שלמים. קיבלנו רשות להנגיש כמה כתבי עת חשובים, בהם חדרים, אמות, סימן קריאה, הו ועוד. והכתבי עת הללו עכשיו בתהליך, ובקרוב תוכלו לעיין בהם גם כן באתר פרויקט בן יהודה. ואנחנו נמשיך בתנופה כזו של עשייה גם בשנת 2021, רק למקרה שתחשבו שאנחנו נחים על זרי הדפנה החל מהיום, אז לא, כבר הערב נוסיף תכונה חדשה לאתר, תכונת סימנייה. מעכשיו תוכלו בקריאה של יצירה ארוכה בפרויקט בן יהודה להניח סימנייה שהאתר יזכור עבורכם, ובפעם הבאה שתבואו לדף הזה, האתר יזכיר לכם איפה הייתם. זה יקרה כבר הערב. אז גם ב-2021 נמשיך לחדש. ועד כאן, תודה.